אלא בגלל שלא אכפת לו. זה אולי נראה כאילו המאבק בין המפלגות מתרחש הפעם רק בזירה האינטרנטית, אבל בעולם האמיתי, בצמתים, כיכרות, יש קרב לא פחות מסעיר ממה שקורה באינטרנט, במרכזו אנשי V15 שפועלים להחלפת נתניהו, מול ארגונים מימין. יונתן ריגר מביא הצצה למאבק, מאבק השטח של הבחירות, הנה. בתוך תל אביב, כולם פה מצביעים שמאל. לכן הגענו, פה אנחנו חייבים להעלות את אחוז ההצבעה. מתנדבי V15, העמותה להחלפת השלטון, דפקו כבר על כ-140 אלף דלתות כדי לשכנע אנשים לצאת ולהצביע. מחקר מקיף שלהם גילה שרק 71% ממצביעי מרכז שמאל יוצאים להצביע. מטרתם האחת היא להעלות את אחוז המצביעים בגוש ל-75, וכך להוסיף עוד 3 מנדטים, שלדעתם יכולים להטות את הכף לטובת הגוש. תומך האידיאלי שאני דופק לו על הדלת, הוא אדם שנמצא בשכונה שבה אחוז התמיכה למרכז שמאל גבוה מאוד, אבל היציאה להצבעה נמוכה מאוד. אנחנו מארגון V15, שזה ארגון על מפלגתי שהוא מעוניין להחליף את השלטון. אתם מעוניינים להחליף את השלטון? יותר מכל דבר אחר. ובינתיים בצד השני של העיר. יום ראשון, אתם באים? ברור, מה זה? איזה שאלה. כל הכבוד. דניאלה וייס יוזם את עצרת התמיכה בימין, מחלק את אלונים לעוברים ושווים, כדי למלא את כיכר רבין ביום ראשון. הם הזיזו אותה ברגע האחרון משבת לראשון כדי לעזור לאזרחים הדתיים להגיע. הגיע הזמן שהימין פה ולא השמאל. שבוע שעבר כל מרץ הציפו פה את הכיכר שבוע שעבר. אין תחליף לביבי. אחרי עצרת התמיכה הגדולה של המרכז שמאל בשבת שעברה, המטרה של וייס היא להגיע ל-50,000 איש ולהפעיל על עצרת המתחרים. ראש הממשלה נתניהו ינאם בעצרת? כשהוא ידע שבא לכאן ציבור ענק, הוא יעמוד כאן על הבמה וישבעו אמונים לארץ ישראל, לא לוותר על מילימטר. בואי תסבירי לי למה עצרת. המטרה היא לחזק את כל מפלגות הימין. אני עושה לכם בכלכלה טוב, בשטחים שלכם, אבל פה לא. לא, למה? תל אביב ממש נראית לי יפה. לא, כאן את יודעת כמה דירה עולה פה וכמה בקדומים עולה? מוזמן, we are most welcome. הוא בחזרה לדרום העיר. בואי. מה את מתלבטת, למה? בין ביבי לבין כחלון. בואי, תספרי לי, טוב לך במדינה הזאת? מתנדבי V15 ממשיכים לשכנע אנשים. העובדה שכמה יהודים אמריקאים עשירים שלא גרים בישראל מימנו חלק נכבד מפעילות העמותה לא מפריע להם. זה אנשים שאכפת להם מה קורה במדינה הזאת. אולי יש להם אינטרס נסתר שאת לא יודעת. לי יש אינטרס דבר אחד יש לי. הדבר הוא להחליף ולהוציא את בנימין נתניהו מהשלטון. אנחנו באנו להמשיך לבוא ולהזכיר לכם כמה שחשוב תלכו להצביע. זה השפיע עליכם ב-15? סרטונים באינטרנט לגמרי, היה סרטון חזק. אני אישית לא בן אדם שסופר מתעניין בפוליטיקה ובחיי היומיות, והסרטונים האלה ממש כאילו עזרו לי להבין כאילו כמה דברים אפשר לשפר. יש לנו עוד הרבה פוליטיקה בהמשך, כאמור גם רעיון עם ראש הממשלה ועם יושב ראש האופוזיציה.